טוב, שלום לכולם. אנחנו בכנס של זוכי המחיר למשתכן של פרויקט אום טופ בפסגת רמות בעיר באר שבע, הפרויקט של החימום. החברה פועלת למעלה מ-40 שנה, כבר בכל הארץ, חברה באר שבעית, ותיקה מאוד, מונה ברמה מאוד מאוד גבוהה בכל הארץ, מגורים, מסחר, תעסוקה. מי שמכיר את אום טאוור בבאר שבע, אז גם שלנו. קצת פרויקטים שאפשר ככה לראות, מדורגי אום באר שבע, אום רויאל, יוניק באר שבע, הנה אום טאוור שדיברנו עליו מקודם. המטרה של הסרטון הזה, של הכנס הזה, הוא בעצם לתת לכם את כל המידע שתגיעו מוכנים לבחירת הדירה שתתקיים כנראה בימים הקרובים, או בשבועות הקרובים, אם קיבלתם כבר את הסרטון הזה. וככה אני אעבור איתכם קודם כל על האתר. אני אלעד, דרך אגב, נעים מאוד. אנחנו נעבור על האתר עכשיו, כי האתר הוא הכלי המרכזי בעצם ללמוד את הפרויקט, כאשר בעצם באתר יש לנו מידע באמת על היזם, על חברת האחים אום, על העיר והשכונה. אם אנחנו לוחצים פה, אז אנחנו יכולים לראות ככה קצת על העיר באר שבע, אוקיי? יש לנו מפות ותרשימים, אז יש לנו פה את שכונת רמות, פסגת רמות, וכאן אנחנו נמצאים בדיוק במרכז, מגרשים 140 ו-141, סליחה, 141 ו-144, והנה אנחנו רואים פה תרשים העמדה. כאשר אם אנחנו מסתכלים על תרשים העמדה, אז בחלק הימני יש לנו את מגרש 141, בו יש 6 בניינים, בניין 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, ובחלק השמאלי יש לנו את מגרש 144, שם יש לנו גם בניינים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10, אוקיי? זה מבחינת תרשימי העמדה. ככה קצת על הפרויקט. אז הפרויקט מורכב, כמו שראינו, מ-16 בניינים בני 7 קומות, 290 דירות בפרויקט, מתוכם 174 הם בעצם במסגרת מחיר מטרה, נבחרו עבורכם הזוכים. יש 116 דירות שהן במסגרת השוק החופשי. הדירות כולן עם אותו תכנון פחות או יותר, ככה שמבחינת התכנון, כולן מתוכננות ברמה מאוד מאוד גבוהה. יש פה הדמיות שונות שאפשר לראות, של הפרויקט, של המתחמים, באמת בניינים מאוד מאוד יפים. משהו מאוד ייחודי, זה שבכל בניין יש מין שצ"פ כזה, כמו פיאצה, כיכר כזאת קטנה, אפשר לראות את זה פה. או פה, הנה אנחנו רואים שאפשר גם לשבת, משהו שהוא קצת מעבר לפרויקטים הרגילים, שבדרך כלל מתכננים שזה רק בניין, אז נתנו פה גם תשומת לב גם לתכנון הסביבתי ולפיתוח מסביב. קצת על תהליך הרכישה. אז הגרלה כבר הייתה, כולנו יודעים מזמן. עכשיו מה שאנחנו מקליטים ורואים בעצם הסרטון הזה שהוא מאוד חשוב, זה הכנס. פה אנחנו מנסים לתת לכם את כל המידע, ובימים הקרובים אנחנו שלחנו כבר זימון לבחירת דירה. לבחירת הדירה, שימו לב, מועד בחירת הדירה יתקיים מספר ימים ממועד שליחת הכנס. אנחנו שולחים לכל אחד הזמנה במייל. אנחנו לא אמורים להתקשר אליכם טלפונית, בגלל התקופה, באמת שזו תקופה יותר מאתגרת בשביל הרבה אנשים, אנחנו מנסים גם לתפוס אתכם טלפונית, אבל בגדול, מבחינת משרד השיכון, אנחנו פשוט שולחים לכם הזמנה למייל, שאיתו נרשמתם באתר ההרשמה להגרלות, ואנחנו מזמינים אתכם להגיע לפי סדר הזכייה שלכם. מי שזכה ראשון מגיע ראשון, מי שזכה שני מגיע שני, וכן הלאה. ואתם מגיעים לבחירת דירה, כאשר בחירת הדירה היא 45 דקות. בתום 45 דקות אתם חותמים על טופס בחירת דירה עם הדירה שאותה בחרתם. לבחירת הדירה חשוב להגיע עם אישור זכאות בתוקף. אני רק שנייה, בואו נסתכל במסמכים וכישורים, לדעתי יש לנו דוגמה לאישור זכאות בתוקף. בבקשה, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים אישור זכאות, זה בעצם הודעה שקיבלתם, יש גם אישור זכאות וגם הערכת תוקף אישור זכאות. רשום עליהם תמיד תאריך. רואים פה בחלק הימני העליון יש תאריך. מי שלא מוצא את זה במייל יכול להיכנס לאתר הרשמה להגרלות, לאזור האישי, איפה שההודעות שלי, ולראות שם ההודעה שקיבלתם עם הערכת תוקף אישור זכאות. שימו לב שהתאריך שרשום על האישור זכאות, הוא לא עבר שנה מהתאריך הזה. זאת אומרת, אם רשום בתאריך הזה, נגיד 30/7/2018, התוקף הוא עד ה-30/7/2019. אנחנו רוצים שהזכאות שלנו תהיה בתוקף, ושלא עבר הזמן שלה. אוקיי, תקפה לשנה. אז חשוב להביא אישור זכאות בתוקף, חשוב להביא את הודעת הזכייה עצמה שקיבלתם ממשרד השיכון, גם היא נמצאת באזור האישי, בהודעות שלי, באתר הרשמה להגרלות, או במייל שלכם. זו הודעה שקיבלתם רשמית ממשרד השיכון, ותעודות זהות כולל ספח של שני הזוכים, שני בני הזוג. עם אחד מבני וכמובן צ'ק על סך 2,000 שקלים דמי הרשמה. את הצ'ק הזה פודים אך ורק אם לא תחתמו חוזה. מי שחותם חוזה, הצ'ק הזה פשוט מבוטל.
הם, מי שלא יכול להגיע לבחור דירה מכל סיבה שהיא, אם מדובר על אחד מבני הזוג, זאת אומרת זכייה זוגית, ואחד מכם לא יכול להגיע, צריך איפוי כוח, אני מראה לכם פה את האיפוי כוח הזה, ראיתם איפה לחצתי, זה איפוי כוח בלתי חוזר לבחירת דירה, זה בן הזוג או בת הזוג מייפים את כוחו של בן הזוג או בת הזוג, עם תאריך, ועורך דין צריך לאמת את זה, זה חייב להיות מאומת על ידי עורך דין. אני מדגיש לא נוטריון אלא עורך דין. אם מדובר על צד ג', זאת אומרת, יש זוכה או זוכים, והזוכים עצמם לא יכולים להגיע. לא משנה אם זה זוכה יחיד או שני זוכים, ואתם שולחים צד ג', אבא, אמא, דוד, מישהו אחר, אז צריך כבר איפוי כוח נוטריוני לבחירת דירה, הוא נראה ככה, צריך להביא אותו עם פלומבה אדומה, וגם הנוטריון חותם עליו, ואתם מייפים בעצם את כוחו של צד שלישי, לבחור עבורכם דירה. במידה ומדובר על חתימת חוזה, דרך אגב, יש בסוף, אני אראה לכם את זה, מסמכים וקישורים. כל המסמכים שאני מראה לכם נמצאים בפרק של מסמכים וקישורים. אז יש לנו גם איפוי כוח, אמרנו, נוטריוני לבחירת דירה, במידה ומדובר על צד ג' לבחירת דירה, ויש לנו גם איפוי כוח נוטריוני לחתימת חוזה. אם אחד מבני הזוג לא מגיע לחתימת חוזה, או אם שניכם לא מגיעים לחתימת חוזה, אתם שולחים צד ג', בכל מקרה צריך איפוי כוח נוטריוני לחתימת חוזה. אוקיי, אז בחזרה לתהליך הרכישה ובחירת הדירה, בעצם אחרי 45 דקות כבר בחרתם דירה, כאשר ההמלצה שלנו, ואתם חותמים על טופס בחירת דירה, ולאחר מכן אתם יכולים לחתום חוזה או תוך שבוע, או עד 30 יום בבחירת דירה, כאשר תיקחו בחשבון שאנחנו צפויים לקבל היתר בשבוע שבועיים הקרובים, וככל שנקבל היתר, אז הצמדה, המחירים צמודים למדד תשומות הבנייה מקבלת ההיתר, ככה שאם אנחנו מקבלים היתר ואתם בוחרים דירה עכשיו, ובין בחירת הדירה לחתימת החוזה יתפרסם מדד, המחיר יעלה בהתאם. אז קחו את זה בחשבון. טופס בחירת הדירה עליו אתם תחתמו, יש פה עותק, גם בחלק של מסמכים וקישורים, סליחה, בחלק של מסמכים וקישורים, פה היה איזה תקלה, רגע, הנה, זה דוגמה לטופס בחירת הדירה עליו אתם תחתמו בעצם. אוקיי, זה טופס בחירת דירה גנרי של משרד השיכון בעצם. אוקיי. על המשכנתה אני לא ארחיב יותר מדי, יש פה הסבר בגדול, כל הזמן שואלים אותנו על משכנתה, אז יש על זה פרק. בגדול, במחיר למשתכן אפשר להביא רק 10% של הון עצמי, היתרה זה במשכנתה, ככל שאתם יכולים לעמוד בזה באמת. כל אחד שעשה את הבדיקות שלו, אנחנו ממליצים לעשות בדיקות לפני בחירת דירה, על מנת שהדירה שאתם בוחרים באמת תוכלו לעמוד בה, ולא תאלצו לבטל את הזכייה ולהחמיץ, כי מדובר פה באמת בהנחה יפה ומשמעותית על הדירות, וחבל להחמיץ אותם. יש לנו פה פרק של תוכניות. בפרק של תוכניות אנחנו יכולים בעצם לסנן לפי בניינים, לעבור בין הבניינים, ולראות גם תוכניות קומה, כל תוכניות קומה, וגם למשל אנחנו רוצים לראות נגיד דירה ספציפית. אנחנו נכנסים אל הדירה, רואים את התכנון שלה, זאת למשל דירה שיש לה 4 חדרים וסלון, זאת אומרת דירת 5 חדרים, רשום לנו פה דירת 5 חדרים, אוקיי? היא נמצאת בקומה 3 או 4, הדירה הזאת היא דירה 33 או 36 התוכנית, נכנסנו לדירה, מטבח, סלון, פינת אוכל, יציאה ישירות אל המרפסת, דירה יפה, אנחנו רואים אותה. מבחינת הכיוונים אנחנו רואים שיש פה חץ צפון, אני אעשה קצת זום אין שנראה את זה. רגע. הנה חץ הצפון שלנו, זה אומר שהדירה בעצם, אם אנחנו מסתכלים, היא בכיוון דרום ומזרח ואולי גם קצת מערב. זאת אומרת, הדרום זה החלק העיקרי, לפה, לכיוון מטה, ובפינה השמאלית שלנו זה מזרח, ולכיוון ימינה זה מערב. Okay, זה מבחינת התוכניות, איך אנחנו לומדים את התוכניות. מה שאנחנו מציעים כל לעשות זה להיכנס בעצם אל המחירון. המחירון גם אפשר לעבור בין הבניינים. אפשר לעשות הצג רק דירות פנויות, ואז תראו רק דירות פנויות, כי בעצם בסוף כל יום בחירות דירה, אנחנו מעדכנים איזה דירות כבר נבחרו. עכשיו, יש לנו בעצם את כל המחירים של הדירות, אנחנו רואים איזה דירות, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו רוצים דירה, שהמחיר שלנו נגיד עד 1,000,000 שקלים, כי בדקנו, וזה התקציב שלנו. אנחנו נעשה חיפוש, וכרגע אולי החיפוש תקול, אני מקווה שנצליח להסדיר את זה. אין לנו פה דירות עד 1,000,000 כרגע בבניין הזה שהן מסתדרות, צריך לבדוק. יכול להיות שיש פה כרגע תקלה, כי אני מקליט את זה לפני שהאתר לגמרי מוכן, אבל בגדול, אם אנחנו יודעים שתקציב שלנו נגיד 1,000,000 שקלים, אז באמת הנה, אני רואה שאין פה בבניין הזה דירות עד 1,000,000. בואו ניקח בניין אחר. הנה, פה יש עד 1,000,000. בואו נעשה את הבדיקה הזאת. עד 1,000,000, חפש. רגע, הצג רק דירות פנויות אמרנו.
אוקיי, כנראה יש פה איזה תקלה, אני אבדוק אותה אחרי זה, אבל בגדול, מי שיודע מה התקציב שלו, מחפש דירות לפי התקציב, אני נכנס למחירון, יופי, ואני מחפש דירות, פה אין דירות בתקציב שלי, אני מחפש עד מיליון, גם פה אין, הנה פה יש לי דירה שהיא בתקציב שלי, אני אכנס ואסתכל, לחצתי על תוכנית דירה, אני יכול לראות גם, הנה התוכנית, נכנסנו, יש לנו סלון, מטבח, פינת אוכל, יחידת הורים, חדר שינה הורים, ממ"ד, מרפסת יפה, מרפסת באמת יפה אני רואה, זו דירת 3 חדרים למשל, היא בעצם דרום-מזרחית, אנחנו רואים בכיוון שלה, אוקיי? הסתכלתי שוב על החץ שנמצא פה, בתרשים הזה, בפינה הימנית העליונה, ובואו נסתכל עליה שוב, היא דירה 47, במגרש 144A, בבניין 10, אז אני יכול גם ללכת אם אני רוצה. סליחה, ובאיזה קומה היא? בואו נסתכל, בקומה שנייה. אז אני יכול ללכת לתוכניות, לראות, להתמקד יותר, 144A, מגרש, בניין 10, קומה שנייה, הנה דירה 47, אני יכול לראות גם את הקומה, לראות את כל הקומה, להבין איך היא בנויה. הנה הקומה שלנו, הנה הדירה כנראה, 3 חדרים זאת, ואנחנו רואים גם את השכנות, אנחנו רואים פה את המדרגות ואת המעלית, בעצם ככה יכולים לעבור על הדירות. מה שאנחנו מציעים לכם זה, ברגע שאתם יודעים מה התקציב שלכם, לדרג, לשבת עם טבלה באמת, ולדרג את כל הדירות שאתם רוצים. אם אתם רוצים דירה להשקעה, אז כל אחד את הדירות שמתאימות לו בתקציב שלו, אם דירה למגורים, אז איזה דירות מתאימות לכם, תיכנסו, תסתכלו על התכנון, תראו איזה דירה הכי מתאימה לצרכים שלכם, תדרגו את הדירות. כשתגיעו לבחירת הדירה, אתם תראו איזה דירה הכי מתאימה לכם בעצם, ובאמת, סליחה, אתם תראו איזה דירה הכי מתאימה לכם, מהמלאי שנשאר, אם דירגנו את כל הדירות, הם, רק שנייה, אני רוצה לראות את זה, אם אני יכול למקד את זה במחירון, שנראה את זה שוב, נגיד בניין 2. אוקיי? ראינו שיש לנו פה דירה, 1,076,000 גם בתקציב, ואת זאתי 854 גם בתקציב, וזאתי 854 וקצת גם בתקציב. שמנו את כל הדירות האלה ברשימה, דירגנו אותם, אלה שיותר אהבנו, פחות אהבנו, הכי מתאימות לנו, יותר מתאימות לנו, מגיעים לבחירת דירה, שאם נציג, אומרים לו, תקשיב, הנה הרשימה שלנו, מהדירוג שנתנו, מה הדירה בדירוג הכי גבוה שהיא פנויה, הנציג ידע להגיד, הנציג או הנציגה ידעו להראות לכם את הדירה, את הכיוון, את התכנון, את הכל בעצם, וככה יהיה לכם קל לבחור. אי אפשר להגיע לבחירת דירה בלי שראיתם תוכניות בכלל, בלי שבדקתם כלום, ולבחור דירה ככה בקלות, זה קשה וזה קצת מלחיץ. 45 דקות לבחור דירה זה מעט זמן, לכן יש לכם בעצם את השבוע וחצי, שבועיים האלה של ההכנה, אוקיי? ומסמכים וכישורים. כבר ראינו. אוקיי? זה המייל של הפרויקט. בטלפון לא תמיד עונים כי יש הרבה עומס, לכן כדאי מאוד מי שלא משיג אותנו גם לשלוח מייל לפרויקט. אוקיי? אה, רק שנייה. עכשיו, אוקיי. בגדול זה מה שאנחנו רוצים לעבור עליו, שהיה חשוב לעבור עליו. עכשיו אם אנחנו צריכים למקד את זה שוב, לבחירות דירה חשוב להביא אישור זכאות, הודעת זכייה, תעודת זהות, ספח, תעודת זהות כולל ספח של שני הזוכים וצ'ק הסך 2,000 שקלים. לחתימת חוזה צריך להביא גם תעודות זהות, צ'ק עבור שכר טרחת עורך דין, בואו נראה, לא ראינו את זה פה בתהליך הרכישה, יש לנו את השלב של חתימה על חוזה. חתימה על חוזה היא תהיה כבר בבאר שבע, עד 30 ימים מבחירת דירה, רוב האנשים מעדיפים לעשות את זה קודם בשביל לחסוך את המדד הזה, וצריך להביא גם, כמו שאמרנו, תעודות זהות כולל ספח וצ'ק עבור שכר טרחת עורך דין. אם אחד מבני הזוג או מישהו לא יכול להגיע, אז להביא כמובן ייפוי כוח נוטריוני לחתימת החוזה. ללא המסמכים האלה אי אפשר לחתום חוזה. כנ"ל, ללא המסמכים שדיברנו עליהם בשביל בחירת דירה, אי אפשר לבחור דירה. מה עוד חשוב? זהו, אני מקווה מאוד שככה הסקירה הזאת הייתה טובה וסגרה את הפינה, עזרה לכם כל מה שצריך. אם יש שאלות, אז אנשים שולחים לנו את השאלות במייל, ואנחנו כמובן עונים. זהו, אני מקווה מאוד שככה תגיעו מוכנים לבחירת הדירה.
בהצלחה.